בוא, בוא אני מפרק לכם את הצורה, במיוחד לכחול. יודע משהו פעם לוורוד, אני לא רוצה. רגע, יש פה וורוד? יש וורוד. You say you wanna know that you're gonna go find a kid outside and I'm not gonna give me loose. בואו נראה אתכם, בואו נראה אתכם מהפסים. למה אני מאחורי חתיכת הפסים עשיכם? אתה בא איתי, אתה בא איתי, אני לוקח אותך איתי לקבע. חשבתי שאתה באמצע מרוץ סלום וחטיפה. אני לוקח את הבן אדם הזה איתי לקבע ואני הולך לחטוף לו את הנשמה. באיזה צורה זה חוקי? רגע, ואן הגעתי? מה קורה אוהדים? אני יודע שאני נערץ, אני יודע שאני לא חוקי. אני גם פושע. איזה זה אמור יהיה. יאללה, בוא הנה. לבן צ'יק אחד. וואו. זה כולה לבן שאתה מסך בו. על מה וורלינג? על מה? על זה שאני בסך הכל רוצה להתנגש באיזה מישהו ולהטיס אותו כפין ממט לשמאלה? או ימינה? אתה כולה רצתה, אתה כולה רצתה לתת לו ביקור קטן בערך. מה רע? מה רע? ביקור קטן, ביתה קטנה מעיפה אותו כפין ממט לירח. מה רע בזה? סכן את האוהדים, מחכים לזה. אני לא הולך להתנגש בחרה בסך, אני מתנגש במשהו אחר ואף אחד לא שם לב. קלאסה, בוינה כחול צ'יק, תפסתי אותך, בוינה, בוא למכונית שלי, בוא לאדום שלי, בוינה, אני לא מפסיד את זה, אתה נופל, בוינה, אני אגב שוב, אתה לא תזוס ממני. אתה לא תזוז ממני. לך ימינה, יופי. תאכל את הלב. לא נראה לי להגיד, הוא כנס לאוטו. זה משהו שאומרים ביום יום. איזה דבר טוב.